אז הנושא הזה עולה גם פה לדיון, אנחנו מדברים על המצב הבנקים בארצות הברית, האם הוא באמת מזכיר את המצב ב-2008, כי רצים לפעמים אולי יותר מדי מהר להשוות על מה שקורה ב-2008, אנחנו מדברים על ה-SVB and Signature Failures, מה שאנחנו רואים פה בדוח בסטטיסטה, דוח חדש מה-13 במרץ השבוע, אנחנו מביאים פה את הדברים הכי מותקנים, הכי מאמנים, רק נגיד דבר כזה, שימו לב, היקף סך הנכסים הבנקאים שנפגעו במערכת הפיננסית בארצות הברית, נמצא בקנה מידה דומה לאלו שנרשמו ב-2008, למרות שנגרמו על ידי שני בנקים בלבד, זה היום, זה בהשוואה ל-25 בנקים שהמסחרים הכושלים ב-2008, כמו שאנחנו רואים באינפוגרפיקה כאן, המשמשת בנתונים שתאגיד ביטוח פקדונות פדרלי, במחלקת שירותים פיננסית על ידי מדינת ניו יורק. עכשיו יש פה המון למעשה תגובות, דברים כאלה שאפשר להתייחס אליהם יותר, אפשר להתייחס אליהם פחות, המספרים פה, אתם יכולים כמובן להשוות ולראות בעצמכם, אני תמיד אומר, מה שהיה ב-2008 תשאירו את זה, לא לחפש כל מה להשוות לדברים, ואנשים רוצים להראות, להפגין ידע, כמו 2008, זה היה סיטואציה אחת, עכשיו סיטואציה אחרת, כמובן שאפשר למצוא המון דמיון, זה בסדר גמור, זה פחות האישיו, זה הנקודה שאני רוצה רגע להעביר, ואם אתם כבר רוצים להשוות ל-2008, אז תבינו באמת מה היה שם, ואל תנופפו בזה, בלי שאתם באמת יודעים מה היה שם, ויודעים את ההיקף, ואנחנו מביאים את זה פה כדי שאנחנו באמת נוכל ללמוד ולהחכים, כי אם אנחנו מדברים על משהו, אז עדיף, אני צוחק, כי אני מתכוון לזה ברצינות, אם אנחנו מדברים על משהו, אז עדיף שאנחנו כמובן נבין בו.